חייב איניש לבסומה, יש מצווה להשתכר בפורים. האם עכשיו כל אדם יש לו מצווה להשתכר? חייבים להשתכר? מה הדין בעניין הזה? אז האמת היא שיש לנו כלל שמבואר במשנה ברורה. משנה ברורה אומר שאם האדם הזה עלול לזלזל אפילו במצווה אחת, בכל העניין של מצוות של התורה, אפילו במצווה אחת, אסור לו להשתכר. מותר לו לשתות קצת יותר מכדי לימודו, טיפה יותר. כלומר, אם הוא רגיל לשתות כוס אחת, ישתה שתי כוסות, אבל לא שיאבד את הראש, כדי שלא יגיע למצב שהוא מזלזל במצוות. אדם שהוא באמת צדיק גדול ויכול לשתות הרבה וזה לא יגרום לו לזלזול במצוות, כאן נחליקו הפוסקים מה עדיף לו, האם עדיף להשתכר או עדיף לשתות קצת יותר מהרגל. ורוב רובם של גדולי ישראל נהגו להקל, שלא להשתכר לגמרי, אלא רק לשתות קצת יותר מהרגל ולהיות במצב רוח טוב, אבל לא לאבד את הראש. אנחנו מקיימים את המצווה בעניין של ראש טוב, כמו שאומרים, לא צריך יותר מזה. ועיקר המצווה היא ביין דווקא ולא בשאר משקאות, לא בערק וקוניאק וכל הדברים האלה, מכיוון שהנס של תענית אסתר, של מגילת אסתר, היה על ידי יין. אז לכן המצווה היא דווקא ביין. בהצלחה רבה, פורים שמח.